זהו, זה מצלם. גם לי יש להשתין. אני רוצה לצלם את הכביש. גם לי יש להשתין, תעשה את זה מהר. תראו את האבא הזה משתין באמצע כביש מהיר. באמצע של הכביש. לא ילד סתום. אמצע כביש מהיר. סתום או לא סתום? צריך גם? כן. יאללה, סתם. לא יבוא לי איזה אוטו ידרוס אותי. לא יבוא אוטו ייקח אותי. אתה ריק משרק. שיש בבוקר. כביש מהיר, אני לא מאמין. בוא שמעתי, בוא. אני יודע גם. כמו ההגה שלך, ואימא. יאללה, אתה חזקים על זה. הביתה. בוא נספו על האש, נראה לי שם. תעשה שכיבו. איזה דפקט. 3 עושה לי בלחץ. חזק, יאללה. הגיע הזמן. רגע טובה. קולטים אותי במצלמה. כן, זה כלא. נגמר לי הפיפי. יאללה, יאללה. ג'וב, ג'וב, ג'וב.